הבמה בשכונה בשבילי זה במה להגשמה. אני מצליחה להביא את עצמי, את האג'נדה שלי, את מה שאני מאמינה בו, ולהשפיע עם זה גם על הרכזים וגם על בני הנוער עצמם. הבמה בשכונה בשבילי היא חלק ממשהו גדול שעושה שינוי מטורף בעיר נתניה. המועדון הוא מועדון נוער, הוא נמצא בתוך שכונת נאות הרצל מול המתנס, ויש שם פעילות לבני נוער, גם מרחב פתוח שהם יכולים להגיע, לבוא, להיזרק, לדבר עם איש צוות משמעותי, וגם לעבור כל מיני סדנאות, פעילות חווייתיות. אתה לא מרגיש שאתה עובד. אתה מרגיש שאתה חלק ממשפחה ואתה מתנהל וזה החיים שלך. הסיפוק הכי גדול שלי בעבודה זה שאנחנו ממש מצליחים לגעת בבני נוער. אני קולט נערים שבשבילם אני יותר מרכז נוער. משהו, דמות אחרת בחיים. רואים אותך בתור אח גדול, דמות של מבוגר אחראי שהם יכולים לפנות אליו כל הזמן. מישהו ששם בשבילם. זה משהו שמרגש אותי לראות את הדבר הזה, שהם באו אליי באיזושהי צורה מסוימת ויוצאים כאילו בצורה אחרת. הדבר שהכי מרגש אותי בעבודה זה זה שהבני נוער נותנים בי אמון, שיש לי צוות שתומך בי ומקיף אותי. כצוות מאוד גדול ואיכותי, אנחנו מצליחים להשפיע על דור העתיד, להביא תכנים שהם רלוונטיים, שהם ראויים, והם הכי איכותיים לנוער נתניה.